ראיתי סיפור שפעם בא איזה בחור לחזון איש עם שאלה בפיו. הוא אומר לו, הרב, נפגשתי עם איזה בחורה, שידוך, התחתן. הרב, בחורה צדקת, אין דברים כאלה. יש לה הערכה גדולה לתורה, והיא אמרה לי ככה, אני מוכנה לסבול, ואני מוכנה לסבול את כל הסבל וכל הצער, שאפילו לא יודעת מה, בשביל רק שתלמד תורה. הוא היה בטוח שהחזון איש יענה לו, יגיד לו כל הכבוד, מצוין, אני מוכנה להקריב הכל. החזון איש יגיד לו, וואו, בטח, לך שחי במכחך, איזה בחורה, מוכנה הכל, למען תורה. אומר לו החזון איש, זו לא בשבילך. הרב, למה? בחורה מוכנה להקריב הכל? אמר לו החזון איש, דע לך, אישה שאומרת לך, אני מוכנה להתחתן איתך, שתלמד תורה בכולל, לחיות עם משכורת פעוטה, לחיות מה שנקרא נמוך, לא לעלות לגבהים, נמוך, פשטות בשביל תורה. תדע לך, אם אומרת להקריב ולסבול, סימן שהיא מבינה שזה סבל. אישה שחושבת שהיא רוצה בעל והיא מוכנה לסבול, תדע לך, אם היא קוראה לזה לסבול, היא כבר לא מבינה מה זה תורה. אחת כזאת היא מוכנה לסבול, היא תסבול, היא תסבול, היא תסבול, הדרגה של הסבל שלה תגיד לעד לפה, פתאום היא תתפוצץ. ואז פתאום אתה לא תכיר אותה. אישה צריכה להגיד לך, אני מוכנה לשמוח איתך, אני מוכנה להיות מאושרת שבעולם, לשבת בחיים הכי פשוטים, וזה מה שאני רוצה אחת. שאלתי מאת השם אותה, אבקש, שיבתי בבית השם, זה מה שאני רוצה שבעלי יהיה, שהילדים שלי יהיו, כי אז אני הכי מאושרת. מה שווה לי כל הון, כסף, זהב שבעולם, עם הבית שלי בלי שום טעם ותוכן. אין תוכן לבית. זה זרוק כאן וזה זרוק שם. זה עם הבולים שלו וזה עם השטויות שלו וזה עם השירים שלו וזה עם התסרוקות שלו וזה עם הכדורגל שלו וזו עם השטויות שלה. כל אחד עם הבלבולי מוח שלו. איזה חיים אלה, תגידו לי אתם. יש אושר בעולם כמו אבא שרואה את הבנים שלו, בני תורה, קובצים, בעלי מידות, דרך ארץ, סירת שמיים, מברכים בכוונה, מתפעלים בכוונה. יש לזה מחיר.